ערב טוב לך, דוקטור אמנון כרמון, ותודה רבה שהצטרפת אלינו. ערב טוב. אתה איש חינוך, אנחנו הכנו לך המון שאלות, אבל אני לפני זה הייתי רוצה דווקא לפתוח במשהו ששמעתי ממך. שמענו ממך שכשעבדו על התיקון לחוק החינוך בשנת 2000, והגדירו את המטרות שלו, אז זה ממש מתחיל במילים של לחנך אדם לאהוב אדם. כן. במקרה זה נמצא עם עדי, כתוב, מטרת חינוך הראשונה זה לחנך אדם להיות אוהב אדם. אכן, כך זה מתחיל. אז אני חייב באמת לשאול אותך, מהן מטרות החינוך? היום. היום. זה היה בשנת 2000, אתה יודע. לא, כמובן שזה לא, גם אם זה הוגדר, זה ודאי לא מיושם. תיקון המטרות הוא משנת 2000, אבל השאלה מהן מטרות החינוך, זאת שאלה מאוד מבלבלת. כי אם תשאל אותי מהן מטרות החינוך של מדינת ישראל, הדבר הטבעי לעשות זה להוציא את המסמך הזה, להסתכל על המטרות שכתובות שם, ולהגיד, אלה מטרות החינוך של מדינת ישראל. כנסת ישראל קיבלה את זה. אז זו דרך אחת להסתכל על זה, וזו דרך חשובה, כי בעצם פה המדינה, הגוף המחוקק שלה, מביע ואומר מה לדעתו המטרות הראויות והמטרות שצריכות לכוון את מערכת החינוך בישראל. אז זו דרך אחת לבדוק את העניין. דרך אחרת זה להסתכל מה קורה בפועל בתוך מערכת החינוך בישראל. ואז אתה מוצא סיפור אחר לגמרי. זו שאלה מה מעניין אתכם. אני חושב שהחלק השני. החלק הראשון אפשר לקרוא בבית. החלק השני אפשר לקרוא, אם כי גם הוא דורש פרשנות מסוימת. תראו, מי שמסתכל על מערכת החינוך בישראל היום, ולצערי זה לא רק בישראל, זה כמעט בכל העולם, מוצא שכל מטרות החינוך בפועל שהמערכת סובבת סביבן מתכנסות למטרה אחת, שהיא במקרה הטוב החינוכית, ובמקרה הגרוע היא אנטי-חינוכית. וזו מטרה כלכלית ביסודה. בעצם מערכות החינוך משועבדות היום באופן כמעט מובן מאליו, למטרה כלכלית אחת, והיא לפתח את היכולת התחרותית של המדינה ושל היחידים להתחרות בהצלחה בכלכלה הגלובלית היום. זה המניע של מערכת החינוך. המטרות כביכול חינוכיות, כולן מושמות הצידה, והכל הכל בעצם מוקדש למטרה הזאת, כאשר צריך א' לתהות על המטרה הזאת. אגב, היא איננה כתובה ולו ברמז במסמך הזה שיש לי כאן, במטרות החינוך של מדינת ישראל. ושנית, צריך לשאול את השאלה, אם זו המטרה, בוא נגיד שהסכמנו עליה. אף אחד לא הסכים עליה, כן? היא פשוט נקבעה על ידי פוליטיקאים שמנחים את מערכת החינוך, אף אחד לא דן בה בצורה רצינית, אבל גם אם זו המטרה, צריך לשאול האם האופן שבו היא מיושמת במערכת אכן מקדם את המטרה. התשובה שלי כמובן היא שזאת מטרה גרועה ביותר למערכת החינוך, זאת בעצם מטרה שהיא בסופו של דבר שומטת את הקרקע מתחת ליכולת לעשות חינוך ראוי ובעל ערך במדינת ישראל, ושגם הדרך שבפועל זה מיושם, לא רק שאיננה מקדמת את פיתוח היכולת התחרותית, אלא היא ממש תוקעת את זה. זאת אומרת, היכולת התחרותית של צעירים ישראלים היום, שידועה בעולם היא לא בזכות בית ספר, היא למרות בית ספר, אבל אנחנו יכולים לדבר על זה. איך אנחנו רואים את זה? כאילו, איך היום, נגיד אם אני מסתכל על מערכת החינוך, במה אני רואה שהמטרה העיקרית שם, זה המטרה הכלכלית. אתה יודע, אם אני אשאל מורות שבאמת הלכו למקצוע מתוך איזשהו רגש, הם לא בהכרח יגידו שהן קמות בבוקר והן רוצות להגביר את רגש התחרותיות. הם יגידו שהן כן אולי רוצות לחנך אדם. ואל תשאל אותם מה הן רוצות. כן. אני חושב שהם יגידו לך שהן רוצות לחנך אדם, אלא תשאל אותם מה בפועל הן עושות. ככל שזה מתקדם, כן, לכיוון התיכון. ביסודי זה עדיין קצת מוצנע, אם כי גם שם זה משתנה. אז אתה צריך לבחון מה קורה בבית הספר. כל ההוויה הבית ספרית בעצם מנוקזת היום להצלחה במבחנים. עכשיו צריך להגיד משהו. המבחן הוא בעצם הבסיס, מבחן, הבחינה, זה הבסיס של בית הספר, כפי שהוא קם כבר בסוף המאה ה-19. אבל היום הוא קיבל מעמד וקיבל מקום ועוצמה שלא הייתה לו לעולם. עכשיו צריך להבין, מערכת, היום יש לנו ככה, פעם היה לנו בגרות שהיו עושים אותה בי"ב. הבגרות היום מתחילים לעשות אותה מכיתה י'. אז תגיד, טוב, אפשר ללמוד ולעשות דברים אולי יותר משמעותיים לפני זה, ולא להשתעבד רק לבגרות. אבל מה שיש לנו היום זה המולך החדש. שאתם מדברים עליו הרבה בתוכנית שלכם. והוא ההקשר הגלובלי. המדינה היום
במדינה היום לא מסתפקת בכך שאם נגיד, אם העלינו את הבגרות שלנו מ-45% ל-47%, טוב, אז יש חגיגות של משרד החינוך, חגיגות מפוקפקות, ואפשר לדבר גם למה זה מפוקפק, אבל נעזוב את זה. בהקשר של המדינות היום אומרות, זה לא מספיק לי, אני רוצה לדעת איפה אני יחסית למדינות האחרות, כי גם אם אני יחסית לעצמי השתפרתי, או נראה לי שהשתפרתי, אם המדינות האחרות משיגות אותי, בתוך הכלכלה הגלובלית שאנחנו נמצאים בו היום, אני הולך להיות, מצבי הולך להיות גרוע מאוד מבחינה כלכלית. לכן אני כל הזמן חייב לראות איפה אני עומד מול האחרים, מבחינת ההצלחה של במבחנים. אז לפני שאנחנו בודקים את זה טיפה יותר לעומק, רק איך זה משפיע על בית הספר, על ההוויה היומיומית, דקה של מורה ותלמיד בבית ספר. המבחנים הבינלאומיים היום מתחילים כבר בכיתה ד', יש לך את המבחנים הבינלאומיים של מבחני קריאה, מבחני הפיזה זה מכיתות ט' י', ובאמצע, ויש לנו את המיצבים, כל השנים שזה מבחינה ישראלית, שהמיצבים עצמם הולכים ונעשים יותר דומים למבחנים הבינלאומיים, כי הכל מכוון לשם. ולמעשה המערכת משעבדת את כל הכישרונות שלה והאמצעים שלה, אפילו לא להצלחה, היית אומר שהיא משעבדת את המשאבים שלה לטובת העלאת הרמה שתבוא לידי ביטוי בהצלחה במבחנים. אבל זה לא כך. היא עוסקת בהכנה ישירה למבחנים, גם למבחנים הבינלאומיים, זה פשוט דבר מדהים, אתה נכנס ולמבחני המיצב, ולמבחני הבגרות, ואין דרך יותר גרועה ללמוד, מאשר להתכונן ישירות למבחן. אגב, מי שאומר את זה בצורה הכי ברורה, זה אותם אנשים ב-OECD, שאומרים אין שום טעם להתכונן לבחינות האלה, וזה הדרך הכי גרועה. אז מה שקורה במצב הזה, זה שיש, אם אתה מתכונן באופן ישיר, אתה כל השנה משקיע בהכנה לבחינה הזאת, נגיד לבחינה בלשון ובמדעים, במבחן הפיזה של ה-OECD, אז ישנו שיפור של כמה נקודות, וזה בדיוק מה שראינו במסיבת העיתונאים, העליזה, שהייתה לנו לא מזמן, אנחנו מכירים את זה ממדינות אחרות בעולם, זה שיפור שאין בו שום שיפור משמעותי, הם פשוט יודעים קצת יותר טוב איך לעשות את המבחן הזה, אבל אין בזה שום ביטוי להישג משמעותי כלשהו. לא מבחינת יכולת החשיבה, מבחינת התמודדות עם בעיות, ממש ממש לא. וגם השיפור הזה הולך ונעצר, ובמיוחד זה בא על חשבון כל שאר הדברים החשובים בחינוך. תחומי תוכן הומניסטיים, אומנויות, חשיבה, העמקה, יכולת של פיתוח חשיבה מורכבת, ולא שינון לצורכי מבחן. הדבר האחרון שאנחנו צריכים בעולם הגלובלי המורכב, וגם לכלכלת הידע שבו הם אמורים לכאורה להשתלב, זה אותה חשיבה, זה אותה יכולת לשנן, זה היה טוב אולי זאת אומרת שאפילו אם נחדד את זה, זאת אומרת שאפילו אם היה עכשיו, אם המבחן היה עוסק לא יודע, בתוצאה הכי טובה בבוטניקה, עם הגידול הכי טוב, זאת אומרת, גם אין את זה אפילו, זאת אומרת, אין את אותו גידול, זה בעצם מין לבוא ולהצהיר מי במבחן הוא ברמה יותר גבוהה, בכלל בקשר לביטוי תוצאות של זה בשטח, כזה או אחר. תראה, השאלה מורכבת, זאת אומרת, מה הזיקה של כל מבחן באופן ספציפי, ומה הקשר שלו ליכולות אחרות שמחוץ למבחן, זו שאלה מאוד מאוד מורכבת, וזה תלוי במבחן וזה תלוי באיזה יכולות. אבל מאוד ברור, העניין הזה היום נבדק בהרבה ארצות. מה שמתסכל פה במערכת, זה שישראל נכנסת פה ללופ, מערכת חינוך בישראל, למדיניות שנוסתה במדינות אחרות בעולם, במדינות רבות בתוך ארצות הברית, באנגליה, בהרבה ארצות, ונכשלה, כישלון חרוץ. כלומר, מילא היית אומר, תשמע, בוא נתכונן למבחנים, ובסך הכל פה נשפר ונקדם את רמת מערכת החינוך, ואומר, אולי, עכשיו, למדנו כבר, יש לנו תוצאות מאוד מאוד ברורות. ניתן לכם דוגמה, נגיד העניין הלשוני. אז מה שמתגלה, למשל, בארצות הברית, מיטב החוקרים שחקרו את זה, הם אוהבים מאוד לחקור. לא חסר לנו מידע אמפירי. כן, זה אחד התחומים הכי נחקרים בשנים האחרונות. אבל שאלה למה זה קורה. לא, אז תראה מה שקורה. מה שקורה כאן זה שמתגלה דבר כזה. כשבודקים את זה בגרף, אז רואים שהגרף של העלייה של ההישגים הנמדדים במבחן הספציפי,
עולה באיזשהו אופן, עולה קצת, כי אתה לומד, אתה מתכונן למבחן, ואז הוא תופס איזשהו פלטו. אתה לא עולה משם יותר. אבל כאשר נבחנים, למשל בלשון, אוצר מילים, יכולת לשונית, במבחן אחר, בלתי תלוי, לא רק שאתה לא רואה שיפור, אתה רואה ברוב המקרים ירידה, והיא מאוד מאוד ברורה. כי במקום ללמוד את כל הדברים, אתה רק מתנקז למבחן. כלומר, יש פה מצב אבסורדי שמערכת החינוך הישראלית פועלת על פיו. המטרות שבפועל מפעילות המערכת, אם נחזור לשאלה הראשונית. בעצם מדינת ישראל, או מערכת החינוך בישראל, פועלת לאור מטרה שהיא לא חינוכית, שהיא אנטי-חינוכית במידה רבה, ואפילו את אותה מטרה בעייתית שלא נידונה בכלל, ואין עליה שום הסכמה ושום דיון ציבורי רציני לא נערך עליה, אפילו את אותה מטרה היא לא מצליחה לקדם. מה שנעשה בפועל בבית הספר, לכל היותר הוא טוב למסיבות עיתונאים, לפוליטיקאים, להגיד, עלינו בכמה נקודות. זה מאוד בעייתי. אז איך קורה שמטרה שאף אחד לא רצה אותה או בחר בה, ומתודה שבטוח אם אני אשאל כל מי שהולך ללמוד חינוך או לעסוק בחינוך, הדבר האחרון שהוא רוצה להגיד זה שהוא מחנך ילדים להצליח במבחנים ולהוציא ציונות, איך זה משתלט על כל מערכת? מה שנקרא, זאת שאלה קצרה עם תשובה ארוכה, אבל ננסה לעשות את זה ככה בצורה הכי תמציתית. לכאן אנחנו, בשביל להבין את זה, להבין איך הגיעו כמעט לנורוזה הזאת, הנורוזה החינוכי הזאת. נורוזה בשתי משפטים? מה זה נורוזה? לא, זאת אומרת... לא, מה המשמעות של נורוזה? לא, זה איזשהו תסביך פסיכולוגי, זה פעילות שהיא לא רציונלית, שהיא באיזשהו מקום מנוגדת לטובה האישית שלנו, כן? לטובת האדם, ואין לנו שליטה, פה יש לנו יותר שליטה, אבל בקיצור, מה ההסבר כאן? ההסבר כאן הוא כזה. זה הולך לדברים הראשונים שדיברנו עליהם. אנחנו היום פועלים בתוך כלכלה גלובלית. ובכלכלה הגלובלית הזאת אין שום מעצורים, אין שום מנגנוני ויסות אזרחיים, כפי שהיה פעם, שהולכים ומתערערים בתוך המדינה. ואין היום מוסדות אזרחיים גלובליים שיכולים לנווט את הכלכלה. זה פשוט משתולל ופורץ. הזכרתם פה את הדברים. זה משפיע מאוד על הערכים של האדם, על תעשיית העושר בעין וכו' וכו'. איך זה מגיע לחינוך ולדברים שדיברנו עליהם? מדינות העולם המערבי היום בפאניקה מכל אותן מדינות מתפתחות, מאותן עריות של דרום-מזרח אסיה, הודו וסין וכמובן וארצות אחרות. והמערב שואל את עצמו, איך אני, הפוליטיקאים והכלכלנים, שומר על היתרון שלי ולא צונח למטה? איך האזרחים שלי, זאת גם שאלה מאוד לגיטימית, איך האזרחים שלי, אחר כך שהם יצמחו להיות, כשהם יהיו אזרחים ואנשים שצריכו להשתלב מהמערכת הכלכלית, יוכלו לא להיות מובטלים ולקבל עבודה ולהרוויח, ושגם אנחנו כמדינה לא נאבד את הערך התחרותי שלנו. והתשובה היא שהדרך היחידה לעשות את זה, זה באמצעות כלכלת הידע. כלומר, אנחנו צריכים לפתח תלמידים, זאת אומרת, לעשות עבודה בבית ספר שהתלמידים יצליחו לאחר מכן להיות עובדים הכי מיומנים בתעשיית הידע, שזה כמובן כולל יכולת לחשיבה יצירתית, לעיבוד ידע, כל הדברים האלה שבדיוק בית ספר לא עושה. כן, אבל ההפך, בית ספר מגדל אותך לפי מה שדיברנו, למבחן, שבחיים אתה לא יודע מה המבחן הזה, במיוחד בעולם גלובלי משתנה, אין לך מבחן שברור שאתה צריך להתכונן אליו, זה כאילו יוצא בדיוק הפוך לגמרי. אבל מה שקורה פה, זה מה שמניע אותם, זה אוקיי, כל עוד אנחנו פחות או יותר באולימפיאדה הזאת של המבחנים הבינלאומיים משפרים, ואנחנו בדירוג, החשיבה מאוד מאוד פשטנית של אנשי הכלכלה והאנשים הפוליטיים, שלא נעים להגיד, רובם הגדול אין להם שום הבנה מעמיקה בתחום החינוכי, זה בעיה, כן? והם גם לא מחשיבים אנשי חינוך, אז מה קורה כאן? הם אומרים, תשמעו, החינוך היום הוא חשוב מדי בשביל להשאיר אותו לאנשי החינוך. הכלכלה, הביטחון שלנו תלויים בזה. אז אנחנו ננהל אותו, אנשים רציניים, שזה אנשי כלכלה, אנשי עסקים, אנשים פוליטיים, שלא מתקשקשים עם השטויות של אנשי החינוך. דיברנו על זה שזה אפילו מגיע לרמה שמוסדות פיננסיים בינלאומיים עכשיו
מחייבים רפורמות במערכות חינוך, מתנים את הכסף בזה. והרבה פעמים אלה רפורמות שמוליכות בפועל בדיוק למצב שתיארנו, אבל ישראל לא במצב הזה. זה הדבר הבאמת מעציב והמרגיז כאן. אז בעצם החשיבה שלהם היא שאנחנו צריכים לפתח עובדי ידע כאלה. עובדי ידע האלה זה תלוי במבחנים, זה החשיבה הפשטנית, ולכן אנחנו צריכים לדאוג שנצליח להגיע למבחנים, ויש איזשהו קשר בין המבחנים האלה לבין אחר כך היכולת שלהם להשתלב בשוק העבודה הגלובלי. זה לא לחלוטין מופרך, יש פה דיונים מאוד מאוד מורכבים ומחקרים על העניין, אבל הקשר... אני חושב שגם הנושא המדיד הוא בעייתי, כי אם אני צריך להכשיר אנשים, אז הדבר ראשון שאני רוצה לדעת זה שהם מתקדמים, זאת אומרת, אני צריך למדוד את זה, והדרך היחידה שיש לי למדוד זה מבחנים. כלומר, כל מיני גישות שאומרות, תפתח חשיבה יצירתית, תשתפר בתן למה שהיית קודם, תן לילד לגדול, אני ככלכלן, יש לי בעיה עם זה, אני צריך לראות גרף של התקדמות. אז אתה רואה, והמחקרים האלה, או המבחנים האלה, הם כן, לכאורה, לפחות הפיזה וגם מבחנים אחרים, אמורים כן להתייחס ליכולת שלך להתמודד עם בעיות מהמציאות, הם כן מנסים להגיע לזה. אגב, לכן, הכנה למבחנים האלה לא עוזרת יותר מדי. אבל מה שצריך להבין, שהוראה לשם מבחן, לא משנה לאיזה, בוודאי למבחנים כאלה, היא לא עושה את העבודה, וגם מה שהיא עושה, זה שהיא הולכת ומצמצמת בכל הארצות, גם בישראל, יותר ויותר שעות מוקדשות לאותם תחומים שעליהם נבחנים, והתחומים האחרים שהם בחלקם לאין ארוך יותר חיוניים. למשל, כמו שאמרתי, תחומי האומנות, התחומים היצירתיים, התחומים ההומניסטיים, ששם אגב אנחנו גם מפתחים את אוצר המילים שלנו ואת אוצר הדימויים שלנו, שהם קריטיים גם להקשר הכלכלי. אבל יש פה איזשהו דיסוננס, זאת אומרת, אני בכל זאת חוזר למילים שהתחלנו איתן, שאם באמת מטרת החינוך, לא יודע אם בארץ, אולי בעוד מקומות, כלומר, אף אחד לא יגיד לך, מה פתאום, אני לא מסכים לזה, שבאמת המטרה היא לחנך אדם, להיות אוהב אדם. איך זה מסתדר עם חינוך שהוא לחלוטין תחרותי? הוא בעצם גורם לניקור מאוד גדול בבתי הספר, בתחושה של התלמידים. הוא לא מפצה בשום דבר, זאת אומרת, לא לומדים כישורי חיים, יש הרבה דברים חסרים. זאת אומרת, אני מבין מזה גם עם השיטה, זאת אומרת, גם אם השיטה הייתה מצליחה, עדיין בהסתכלות הגלובלית הכללית, בטח שלנו מצליחים, כי יש מדינות שאולי כביכול כן הצליחו, אבל אם אני אסתכל רגע על כל העולם, ואתה בעצם מביא לעניין הגלובלי, אז אולי זה בכלל לא הכיוון להתקדם בו. תראה, אז קודם כל, כל השאלות שלך אני חותם עליהן. הגיע הזמן ששר החינוך במדינת ישראל והמנכ"ל והאנשים האלה שמובילים את המערכת ייתנו דין וחשבון על העניינים האלה. אני עוד לא שמעתי מהם מילה אחת על העניין. הם נעולים על הקונספציה. השאלה אם הם יכולים לפתור את זה באמת. תראה, בסופו של דבר, זה איננו עניין של משרד החינוך. החינוך הוא, מי שאחראי על החינוך הוא החברה בכללותה. ואנחנו כחברה צריכים להתארגן על זה, לחשוב על זה, להעלות את השאלות. ואגב, המחאה האחרונה התקיימו כבר 4 קונגרסים חינוכיים. אני ישבתי בחלקם בראש שולחן עגול כזה נחמד עם אנשים שהגיעו מכל קצוות הארץ, אנשי חינוך ואנשים שמתעניינים, וראית שם דבר מאוד מאוד בולט. הדיון היה על מטרות החינוך, דבר חדש במקומותינו. אנשים אמרו והציגו מטרות שונות, אבל כל המטרות היו שונות בתכלית מאותה מטרה שבפועל מערכת החינוך עובדת, וכששאלתי אותם, באיזה מידה המטרות האלה שאתם מציעים, מטרות השונות, מיושמים בפועל היום במערכת החינוך לפי מיטב שיפוטכם, בין 1 ל-10, אז אמרו 1, 2, 3, לא יותר. זאת אומרת, כשאתה תשאל את הציבור בדיוק כמו שאמרת, הם יגידו לך מטרות אחרות לגמרי. אבל אין שום קשר עם זה, ואם אנחנו, אנשים מלמטה, אנשי החינוך, לא נתעורר ונגיד, רבותיי, עד כאן, החינוך חשוב מדי בשביל להשאיר אותו לכם, לכלכלנים ולאנשי עסקים ולאנשים פוליטיים שבאמת חושבים על דברים, על איזה שהם לכאורה רווחים פוליטיים לטווח קצר, אם אנחנו נשאיר את זה לכם, אז אנחנו לוקחים את מערכת החינוך לאבדון. לכן... כן, אבל היום המערכת לא מאפשרת את זה כל כך, דווקא ההפך. היום, נגיד, הורים שיוזמים או אנשי חינוך שיוזמים מסגרות אחרות, המערכת די יוצאת נגד זה. המערכת יוצאת נגד זה מסיבות מסוימות שאפשר... שלי שוויון כלכלי, שוויון חינוכי. ולכן הפתרון הוא, יש פה באמת איזשהו מזלג שצריך להבין אותו. אם אנחנו רוצים חינוך ציבורי, איכותי,
לא חינוך ציבורי לכל, זה לא מספיק לי. חינוך ציבורי איכותי, השאלה מה קורה בחינוך הציבורי הזה. אז אנחנו צריכים שהחינוך הציבורי ישתנה מהיסוד. אם הוא יישאר כפי שהוא, אז כל מי שיכול, גורמים חזקים, גורמים שיש להם, שהם אכפת להם מהחינוך, ובעיקר שיכולים, יצאו מהחינוך הציבורי. אז יש פה, העניין היותר פדגוגי חינוכי, יש לו גם השלכות חברתיות מאוד מאוד רחבות. אם אנחנו רוצים חינוך ציבורי חזק וטוב, שכולם בפנים, ויש לנו דוגמאות לזה מארצות מסוימות בעולם, אנחנו צריכים לשפר אותו ולשנות אותו מהיסוד. ויכול להיות שבאמת, אולי כדאי פה בשיחה בינינו קצת לדבר על כיוונים, לאן? כי עד עכשיו עסקנו בביקורת. בדיוק הזמן, כי באמת נשארו לנו רק כמה דקות ככה. אז בואו נדבר באמת. אז באמת המציאות היא מציאות גלובלית, החינוך צריך להשתנות, לאן הוא משתנה, איך הוא משתנה? לאן ראוי שהוא ישתנה. וכרגע, כן, לאן הוא משתנה היום, דיברנו. תראו, יש כמה דוגמאות בעולם, ואנחנו גם יכולים כמובן לחשוב בעצמנו. תראו, הדוגמה היום שכולם מתחילים לדבר עליה, בארצות הברית גילו אותה, זאת ארץ קטנה ונחמדה בצפון אירופה, פינלנד, זה הפך כבר קצת לקלישאה. יש היום סרטים על פינלנד, האמריקאים, פעם זה היפן, עכשיו זה פינלנד, אבל האמת היא שפינלנד זה מקום טוב להסתכל עליו. כי לפעמים גם צריך להראות דוגמאות לדברים שמצליחים בפועל, ולא רק, כי יכולים להגיד, שמה, יש לך רעיונות כאלה וכאלה, שקווה שנספיק להגיד את חלקם, אבל עזוב, זה פנטזיה. שמה, בוא ניקח ארץ, שהיא פחות או יותר בגודל שלנו, אפילו קצת יותר קטנה, יש הרבה שינוי הבדלים בינינו ובין פינלנד, אבל בואו רק נראה את העניין שם. תראו, בפינלנד, קודם כל בפינלנד יש בעצם, אפשר להגיד, נוסחה מסוימת. אני קורא לזה הנוסחה הפינית. הנוסחה הפינית אומרת, דגש מאוד מאוד חזק על, זאת אומרת, דרישות מאוד גבוהות למורים להיכנס למערכת. אתה בשביל להיכנס להיות מורה בפינלנד אפילו, בבית ספר יסודי בכיתה א', אתה צריך להיות עם תואר שני בתחום החינוכי, עם לימודים מאוד קשים. אתה נדרש לתהליך מאוד רציני, ואתה מקבל שכר טוב. אגב, לא הכי גבוה באירופה, אבל שכר סביר, שישראל לאט לאט מתקרבת לא מספיק. בעניין זה עדיין השכר פה נמוך מדי. אבל הצד השני של המשוואה הוא, שכשאתה יוצר את זה, אתה מקבל מה שאני קורא מורים א' א'. מה זה מורים א' א'? חוץ מזה שבאמת א' א', הם מורים מצוינים. א' א', מורים שזוכים לאמון ולאוטונומיה. פינלנד זאת ארץ שיש בה מערכת חינוך תרבות של אמון. זה לא היה שם כל הזמן, זה התפתח. המורים מצד אחד, יש להם דרישות מאוד גבוהות, מצד שני מקבלים סמכות ואוטונומיה. והמורים רציניים במערכת החינוך, ואני מכיר ונפגש עם כמה מהם, זה מה שהם דורשים. תנו לנו לעבוד. אבל אז מה, הם לא מחנכים להישגיות? זאת אומרת, מטרות החינוך שלהם שונות מכל העולם? בדיוק, תראה מה קורה בפינלנד. תשמע, ישבתי בשני קונגרסים שהתקיימו בוונליר בירושלים, שני כנסים בינלאומיים, והיו שם מנכ"לים מהרבה ארצות בעולם, ואתה שומע את כולם, זה אומר ככה, זה אומר ככה, פתאום מגיע הפיני, הוא בראש אחר בכלל. זו תופעה. עכשיו, מה מעניין בפינלנד? הם לומדים פחות שעות. כמעט כל ההוראה שלהם זה לא הוראה פרונטלית, זאת הוראה חווייתית. הרבה יותר חווייתית, הרבה יותר פתוחה, הרבה יותר מערבת את הלומד, בקבוצות, בכל מיני דרכים שכולנו מכירים אגב, אבל כמעט לא מיושמים. כמעט אין שם מבחנים, לא בבית הספר ולא מבחני מיצב או דברים כאלה, אין כמעט בחינה. המורים זוכים לאוטונומיה, חבר'ה, אתם אחראים על העניין, ובסופו של דבר, תראה מה אתה מקבל פה, וזה הדבר שצריך להבין, זה לא אחד על חשבון השני. אתה מקבל פה את המדינה עם ההישגים הכי גבוהים במבחנים הבינלאומיים, ומדינה שבחינוך היסודי שלה יש הרבה מאוד שעות של אומנות, היום הם מכניסים שם לימודי אתיקה גלובלית, עם מצב שאין אף ילד שמשאירים אותו מאחור. האמריקאים, זה שם הרפורמה שלהם, אבל הם לא מצליחים לעשות את זה. כלומר, היום הדבר שצריך להבין זה שאתה יכול לקדם את המטרות הכי חשובות, ולכיוון של קיימות, אתיקה, אזרחות ברמה יותר גלובלית, חשיבה כזאת,
עם דגש על תחומים יצירתיים, ולא לקפח את ההישגים שלך במבחנים הבינלאומיים. תבחן מדי פעם, אל תתכונן אליהם. הפינים בכלל לא ידעו שהם כאלה טובים, עד שהם לא נבחנו בפיזה ב-1999. ואין שום סיבה בעולם שישראל לא תוכל להגיע לזה. נכון, אנחנו חברה אחרת, יש לנו פה עלייה, זו חברה הרבה יותר הטרוגנית. את כל הסיפורים אני מכיר, והם נכונים. אבל אנחנו יכולים ללמוד משם דברים. היצירתיות, המורים שרוצים לעבוד, המורים הטובים קיימים, ואנחנו יכולים להוסיף עליהם. ואם אנחנו נתמוך במורים הקיימים היום, ולא נרדוף אחריהם עם ציונים, ונחפש אותם, אלא ניתן להם את התמיכה המקצועית והרגשית שהם זקוקים לה, ואנחנו נעזור להם לשנות את ההוראה ואת המטרות, וניתן להם ביטוי, נשמע אותם. זה כל מה שאנחנו צריכים ונתחשב בהם. אנחנו יכולים לקדם את מערכת החינוך שלנו מהר מאוד לכיוונים לאין ארוך יותר טובים. אתה בכל זאת נותן לנו תקווה, דוקטור קרמון, אנחנו מאוד מודים לך, אין ספק. בלי תקווה אי אפשר לחנך. אין ספק שאנחנו, תצטרך לבוא אלינו עוד פעם, כי מבחינתנו לא הספקנו לשאול כמעט כלום. נשמח מאוד, התחלנו.